והתכוונו לזמר אחר שאמור להתראיין עכשיו, ותכף אנחנו נעלה את הקליפ הנכון. אנחנו מדברים על עידן משה, שהוא... אני לא אוהב להגיד את זה, בגלל שאתה יודע, יש לי רגישות עם הדבר הזה, הבן של אחיין. כן, הבן, אחיין. אחיין שלה, אבל לא משנה, אבל יש קרבה משפחתית, אחיין שלה, אבל כשאתם שומעים את הקול שלו, כמו שהיה עם זמר אחר שישמענו פה, אבל כשאתם שומעים את הקול של עידן משה, אתם מבינים שהדור הבא משתבח, כן? אבל על הזמן זה... אז אנחנו תכף... זה כאילו נקרא לזה חיים משה 2021. בדיוק, זה הדגם, זה דגם כמו אייפון, הם כמו אייפון. אתה מבין, אתה ראש מחלקת הווקליות אצלנו פה בתוכנית. כן, אתה חייב לשמוע, מני, קודם כל זמר, ולבוא להופעות שלו, אני חייב שתבוא להופעה. יאללה, בוא נשמע. אז בוא, הקליפ הנכון אצלנו, רבותיי, בואו נראה את עידן משה, בבקשה. כמו שהבטחנו, עומדים אחרי. תשמע, גרם, אני כמי שגדל, באזור גיל 13, ככה חיים משה פרץ לעולמנו. והיה קול מדהים. שאתה היית בגיל 13? משהו כזה, חיים משה פרץ לתקשורת, לתודעה, כן, כן. ואני שומע פה את חיים משה הצעיר עם שדרוג. עם שדרוג אפילו קצת יותר טובת כדי כך. אתה מסכים איתי? אתה חלק חלל, אני לא יודע. אני שמעתי אותו בהרבה הופעות, ושאתה שומע אותו בהופעות חיות, שזה חפלות, כל מיני מקומות, זה פשוט, אתה יושב ונהנה ממוזיקה טובה, מקול אדיר, יש לו קול מאוד מאוד יפה. איזה קול, עידן משה זה הדבר הבא במוזיקה הישראלית. הוא יצליח בעזרת השם בגדול. לא הצלחנו, משום מה השתבש לנו הקשר איתו ולא הצלחנו לראיין אותו, אנחנו נראיין אותו בעזרת השם בתוכנית הבאה שגרם יהיה איתי. כי כשיש מוזיקאי טוב זמר ברמה, אני צריך את גרם הילדי, שייתן פידבקים, כי הוא מביא לנו הזמר מבין שנינו. לא, אבל הוא זמר מצוין. מעולה ומשובח, עידן משה, מביא כבוד לשם משה. והיה גם כמה צלילים כאלה שזיהיתי, הזכירו לי משהו משיר של חיים משה, אתה יודע? כן, קודם כל, לא אירוע, אבל הוא שר את השיר נשבע, הוא שר ליהודה ברקן. אז אולי שנראיין אותו בשבוע הבא, נשים את הקליפ הזה. אין בעיה. אתה מאוד תתרגש, ומאוד מאוד יפה. זה יזכיר לי את הברית של הבן שלי, שבסרטון ברית השיר נשבע ליווה את הסרטון. הרבה גם חתונות, וברוך השם התגרשו. אז אנחנו נצא עכשיו להפסקונת, ואז אנחנו עוברים לעידן, לזמר עידן משה. אז בן שבו יהיה איתנו בשבוע הבא. עד שצריך להשיג את עידן משה. בן שבו יהיה איתנו בשבוע הבא, בעזרת השם. אבל אתה יודע, מכל דבר רוצה טוב. הצלחנו להשיג את עידן משה, הזמר המופלא ששמעתי אותם את הקליפ שלו מקודם, לפני המבזק והחדשות, והנה הוא איתנו, עידן משה הגדול, אני יכול להגיד הגדול, כי שמעתי את השם. מה שלומך, עידן משה? בוקר טוב, מה נשמע? בוקר טוב. וואו, איזה קול. איזה קול. איזה קול רדיופוני. איזה קול רדיופוני. דידי הררי בסיאו. ומה זה דידי הררי? איך קוראים לו? חזקיה? לא אורי חזקיה, אבא שלו. מלאכי, מלאכי. כן. עידן משה, תגיד לי, מאיפה הקול הזה? מאיפה אתה מוציא אותו? תתעורר 5 דקות לפני, זה מה שיקרה איתך. הבנתי, הוא רק עכשיו התעורר, אח שלנו. זה גם בלילות. מ5 ומשהו על הרגליים הנוכחי. לא מעניין אותו קורונה, קורונה מופיע. מה יותר? המוטציות יוצאות ממנו. תקשיב, עידן משה, אני הספקתי גם תפילין ארוך כל השחרית, גם הפרק, לא הפרק, החלק של יום שלישי של דברים, והחלק של יום שלישי של תהילים. את כל זה הספקתי. אתה מבין? אתם אנשים עסוקים, אני בחל"ת, מה אני אעשה?
חלט, אני מת על תימנים, תימני שאומר חלט, זה עושה לי את היום. תמיד שאומר חלט, תדע לך שהוא מופיע כל הערב, ברוך השם. הכל טוב, שיופיע. עידן. שיופיע. למה אתה מבין לסודות גרמה? לא, אני צריך... עידן, האמת היא ששמעתי את השיר בחוץ, בהפסקה, גרמה הראה לי את השיר שלך, שאתה שר ליהודה ברקן, זיכרונו לברכה, את השיר נשבע של דוד שלך, ונשבע לך... מדהים, מדהים, מדהים ברמות שאי אפשר לתאר, ואנחנו נבקש מערוץ 24 שיאפשרו לנו לשדר את זה, ונשדר את זה בתוכנית הבאה, בעזרת השם. אולי נעשה את זה יותר פשוט, אולי אני אבוא ואשאיר לכם את זה שמה. זה גם, האמת שזה זה נשמע מדהים ומפתה, רק האולפן בקריית אתא הוא לא האולפן שמתאים לדברים האלה, לצערי הרב, אבל אנחנו נשמח לשדר את זה. אז תגיד לנו, עידן משה, בן כמה אתה? גרם הם הכירו אותך יותר טוב. כמעט 40, עוד מעט נושק ל-40. השנים עוברים, תודה. עוברות, כן, ואתה כאילו זמר מלידה, או שגילית את זה אליך בגיל יותר מאוחר? בזמן המטרנה אני לא זוכר מה היה, אבל... כן. בוא נגיד שאני מגיל 11 בערך אני מופיע, בבמות. אירועים, ועדי עובדים, בעצם כל מקום ששם נמצאת השמחה, שם אני נמצא. וזה המקצוע שלי, מזה אני מתפרנס, מזה אני חי, זה מה שמחיה אותי. וגם לעשות טוב לאנשים, בעצם זה מה שגורם לי יותר לרצות, ולהתאבק ולהיות דבוק במקצוע הזה כמו שאני באמת רוצה. כי זה מקצוע לא פשוט בכלל. אך, כן, בלי ספק, תחרות אדירה. אני אמרתי למני עידן שצריך לבוא לשמוע אותך באיזה ערב ככה, שאתה תהנה מאוד ככה עם איזה... בלי ספק. כוסית, במקום לשמוע את קורין הלל. אוי ואבוי. עידן משה באיזה... אני מעדיף לשמוע סוסים שמדברים עברית. סוסים שמדברים עברית אני מעדיף לשמוע. רגע, תגיד לי, אתה יודע מה אני רוצה לשמוע את עידן משה? את האמת אני אגיד לך. כן. אתה יודע, אבא שלי, עליו השלום, היה שליח ציבור, אני מחובר מאוד. לשמוע את עידן משה מפייט בבית כנסת. אתה שמעת אותו? חבל על הזמן. קודם כל, אנחנו מתפללים ביחד, ולמרות שזה בבית כנסת של תימנים, אבל אני שומע לפעמים את עידן, לא, שאנחנו מתפללים מנחה ערבית בבית כנסת ביום חול, אני שומע אותו עם הפיוטים, שזה לא בתימנית, זה נראה לי ירושלמי, נכון עידן? אני לא טועה, נכון? מדהים, פשוט ירגש אותך. גם מרוקאית. וואו, כל... ממש ממש יפה, מני, אתה תעוף על זה. אז אני אזמין אותו לבית כנסת, לא לאולפן. זה נראה לי מקום שאני ירגש אותי במיוחד. אני אגיד לך מה, אני מאוד אוהב את זה, רק אני לא עושה את זה. אתה לא עושה את זה? מה הסיבה? אתה לא הולך מספיק לבית כנסת? אתה פשוט, מה הסיבה שאתה לא עושה את זה? כי... אני מרגיש שאני לא ראוי כל כך להיות... מהמקום הצנוע הזה, אז אני מכשיר אותך עכשיו, אחי, אני מכשיר אותך. השליח של הציבור. לא, לא, אני מכשיר אותך, אתה יודע, תדע לך שהכל, מדברים על זה הרי גם בתהילים, כל זמירות וניגונים, זה דבר שהוא ערב לאוזניים, הוא מקרב, זה לא משהו, אתה עושה טוב. אני מכשיר אותך, אני לקחתי תפקיד עכשיו הרב הראשי, מכשיר את עידן משה לפייט בבית כנסת וככה לקרב יהודים עוד ועוד עם הנשמה. אז זה בסדר, אחינו, אתה יכול, אתה יכול. כן. יש לך את ה... כן, כן. אז גרם את... גם הוא, קודם כל הוא יודע הרבה גם דברי תורה, אל תראה... לא, זה יפה ש... לא רק זמר, הוא... קודם כל, מה הוא למד מהתורה, מה הוא למד? קודם כל, את הצניעות, שזה א' ב', הצניעות שעכשיו הוא אמר, אני לא ראוי? למה? לא, יש אחד אצלנו שכל הזמן, כל מילה שנייה הוא אומר, אתה יודע, הוא מדבר על דברי תורה, אמר, כתוב בתורתנו הקדושה, למה? מה למה? תגיד למה. הוא שואל ועונה, אבל זה יפה, מה אתה רוצה? זה יפה מאוד. עידן, איך היה בתקופת הקורונה? גם אתה היית ספון בבית, מתפלל היום שתוכל לחזור להופיע בפני האנשים ושמחה מסביב? אני אגיד לך, אני משתדל בכל דבר בחיים לראות את הטוב שבו. לא, איך אומרים, תסתכל על חצי הכוס המלאה. ודווקא בתקופה הזאת אני חושב שלנו הרבה זמן לעשות איזשהו חשבון נפש של החיים, קצת להוריד את מהלך המהירות הזה שאנחנו כל הזמן נמצאים בו בחיים, באוטוסטרדה כזאת, בלי לעצור, בלי לחשוב, הכל, זה רק עבודה, אין זמן משפחה, אין זמן לעצמך, ואני חושב שזה עשה דווקא טוב להרבה אנשים, ו...
בלי ספק, אני איתך. ובוא נראה מה לקחו מזה, זאת השאלה, אתה יודע, סתם דברים לא קורים. אני אומר, שיקחו מזה את מה שעידן משה לקח מזה, זה יהיה טוב. הבעיה שיש מלא בכיינים ומלא זה, והתקשורת מטפחת את כל העניין הבכי והדיקי. אבל עידן משה חושב נכון, לקח, הפיק את הדברים הטובים מכל המשבר, הסתכל על חצי הכוס המלאה ואפילו שתה אותה, כי זה היה שם איזה משקה וויסקי משובח. אתה מהאנשים שיצאו מהמשבר הזה הרבה יותר טוב, כי אתה באת, הגישה שלך היא נכונה. אז אין לי ספק בכלל, גם גרם, נכון? הגישה של גרם גם, שהפסיד מופעים, גרם לא הופיע כבר בפני קהל הרבה זמן, הרבה זמן, אבל הוא גרם יכול להפסיק לעבוד בתור. מעכשיו עוד 20 שנה קדימה, בשביל זה הוא רגוע. הבנת? כל אחד משג'לו. כן, כן, גרמי עשה מיליונים, אחי, גרמי יושב על חצי מתל אביב של... איך שאמרת, עשה מיליונים, האוזניה נפלה. אתה מבין? כן, תגיד, עידן, עידן, זו שאלה שמתבקשת, למרות שלא יודע אם אתה אוהב ששואלים אותה, אבל היא מתבקשת, אתה יודע, יש לך דוד שאני באופן אישי, בדיוק סיפרתי, בגיל 13 התוודעתי, הוא בדיוק פרץ את התודעה בשנת 83-82, בגדול, זאת אומרת, חי משה, איך הוא קצת... חנך אותך, קצת הופעת איתו, הושפעת ממנו? תראה, כבוד גדול להיות נצר למשפחת משה, זמר כמו חיים. אני לא יודע אם יש באותה תקופה מישהו שלא גדל עליו. אין טקס השבעה שלא שמים את השיר נשבע, אין חתונה שלא משמיעים את השיר הזה. רגע אחי, בדיוק הזכרתי לגרם, סיפרתי לו שזה נשבע מלווה את ה... את הסרטון ברית של הבן שלי הבכור כפיר שיחיה ימין. אני שבע, רק שתדע לך. מה אתה אומר? כן, כן. אפילו בדרך לרבנות גירושים נשבע. כן, לא, אבל אמיתי, זה המרגש, אתה יודע. זה המרגש, הנשבע הזה בברית של הבן שלי הראשון, הגדול. כן, עידן, תמשיך. כן, עידן, אתה איתך, אנחנו איתך. אני אגיד לך, את כל הקיר המזרחי של הבית שלי, בעצם עשיתי מהשיר נשבע. מה, הקיר המזרחי, יפה, את הכותל המערבי, ומה עשית מהשיר שראינו עכשיו כנראה. ככה נקרא השיר, איך, האמר, נכון, האמר? ככה הוא נקרא? ג'יפ של האמר, אין לי אותך. ג'יפ של, זהו, אז את האמר כנראה, את האמר הוא עשה גם מהשיר נשבע, יכול להיות. אבל מה, אתה מכניס זוגות לחופות? אתה מכניס זוגות לחופות עם השיר הזה וכאלה? כן, עם השיר נשבע, המון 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 זוגות הכנסתי עם השיר הזה, עד היום. אם אפשר, הרבה אנשים רוצים להזמין את חיים לשיר חופה, רק שחיים לוקח יקר כמובן. ואז הם חפשים את האלטרנטיבה שהכי דומה בעצם, ובסוף מגיעים אליי. וברוב המקרים זה בעצם אני מופיע שם. תשמע, עם כל הכבוד לחיים משה, כבוד עצום, כן, הוא כבר, היום אתה עושה את זה, תשמע, לא פחות טוב, אני לא רוצה להגיד זה, אבל אני שמעתי פשוט, מדהים, אתה עושה את זה, אתה מבצע את זה, מדהים, ואני חושב שדוד חיים, דוד חיים, לא דוד חיים החמוד, לא דוד חיים מוסדון, לא דוד חיים מוסדון של הילדים, דוד חיים שלך, דוד חיים משה מאוד מאוד גאה בך, ושמח בך על איך שאתה מבצע את השיר שלו ואת השירים שלו, ובכלל על הדרך שעשית ועל כל הזמירות הנעים שיש לך. אנחנו יודעים לך. אם הייתי יודע שהייתי מקבל כל כך הרבה פרגונים, הייתי מתקשר כבר בתשע. אחי, זו התוכנית, ואני מביא אנשים שראויים לפרגונים. פה דיברתי עם גרם מקודם. למה? אנחנו מביאים אנשים שראויים לפרגונים. מי שלא יצא בתוכנית, כנראה שהוא לא הכי ראוי. כן, ככה זה עובד. עידן משה... הוא הולך לעשות דואט עם קורין הלל. עם הסוס, אני מעדיף. עידן משה, הזמר עידן משה. עידן, אוהבים. מודים לך, תודה רבה. תודה לך, בשורות טובות. בשבוע הבא אנחנו נשתדל מאוד לשדר את השיר נשבע בביצוע שלך, בעזרת השם. וואי, וואי, וואי. אני יכול להגיד לך שמאז שבאמת שנחשפתי לתוכנית שלכם, אני משתדל לשבת בזמן הפנוי שלי בערב ככה, אנחנו אומרים, בתחזינה עם הגת, ואני יושב רואה את התוכנית שלכם, וזו תוכנית מצחיקה, יפה. אתה מדבר על, רגע, על התמה או על התוכנית הזאת? תוכנית שלכם, עכשיו.
אז אתה מקליט אותה, כי אנחנו משודרים בבוקר, אז כאילו מוקלטת. בדיוק, נכון. אנחנו לא מתעוררים בשעות, אנחנו לא מתעוררים. נכון, את זה הבנו כבר, אבל טוב, אחי, תישן טוב תמיד, תהיה רגוע, ותקום להודות לבורא עולם כמו שאתה עושה. שמשמור אותך, תמשיך לבצור דברים טובים, וגרם הלוב. תודה רבה. אוהבים אותך, ו... תודה, עידן משה, הדור הבא של המוזיקה הישראלית. תודה, להתראות. ביי ביי. ביי, עידן, ביי. יום טוב. איש חביב, ואחלה זמר, ופרסומות. פרסומות? פרסומות, כן.